יש לך הנחות ואת כבר בונה מגדלים, מאוד מאוד נחמד, אז תבני. את אנטי נגד זה מזמן, אז זה יוצף לך בצורה הזאת. כבר דיברנו על זה כמה פעמים, אבל היא נוטה לשכוח. גדול. יאללה. אוללה. עוד מעבר מכשולים, יד עץ אדומים. ביי. בבחייה. איזה נחל זה? נחלון? זה היססחר גם? יובל של היססחר? נראה לי, אבל... בווידאו. אל תפר שאתה הולנד. כמו בטנזניה, כמעט. אוקיי. זה וידאו, מצלמת אותך עם העמק. אפשר פה, רק אם את רוצה. קולות כמו של אריה.
שחר הולכת לבקר, ללטף את בנבה. היא מתוקה. ממש יפה מאוד. לפעמים היא לבנה לגמרי, לפעמים היא נכנסה להרבה. אוי, סרטה אותה פתאום. פתאום היא סרטה. היא הכי יפה בארץ, אני חושבת. ממש חתולה יפה. יפה מאוד מאוד. כן, עשיתי לכם סרטון וידאו. יפה נורא. שתי יפהפיות. ילדה וחתולה. איך? תראה לי? ככה. לא, תראה לי פה, תראה לה מצלמה. איך אתה עושה? ככה. אני לא זוכרת את זה. כן, כן. איך? כן. תראי, רגע, תראי. תראי, תראי, תראי. תראי. היא לא עשתה. לא, תראי, אני מצלמת. את עשיתי. די. אולי די. די, אסור, אין. ואסור גם לעזור, בלי עזרה. אתה מבין מה אני עושה בדמוקרטי כשאני עם הילדה? זה מה שאני עושה. אתה חושב שאני עובדת לזה? עובדת קשה. מה אתה תגלי אותי? תגלי אותי, תגלי אותי. איך לצלם אותך? איך לצלם אותך? אם תצלמי, אוקיי. תפס לי. טוב. תהפכי אותי, אין מה, אין מה, כאילו שלא.
הרגתי אותי בכלל. פסח בבית של אמא. אמא, מה את עושה? קנה. אי אפשר בלי הקנה דלך שלך. אי אפשר בלי קנה דלך. אין פסח. מגרגלים וזורקים למים רותחים ומרטיבים ימיים ומתחילים שוב לגרגל והופ את שמה את זה במים ככה ממש בתנועת ריקוד. אני רוצה שהם יתגלגלו פנימה, לא שיקפיצו לי מים, יקפיצו לי מים על הים. זה יופי. איפה מצאת את המתכון? בין המתכונים. מאיפה יש לי אותו אוריגינל? לא זוכרת. אחת, כן.